אנשים השתגעו לגמרי, עושים פוטושופ, בבלים לאנשים את השכל, ואנשים מאמינים, מה, ראית, מה, אתה לא נורמלי, תסתכל, מה תסתכל? זה בלבולי מוח. אין חייזרים ואין מייזרים, זוהר מפורש כותב שאין דברים כאלה, אז תפסיקו קשקש בשכל. תגידו לרוחות, תגיד חייש, ודאי. חייזרים, אין. זה שיש רוחות שיכולות לפקוד בתים ולעשות צרות, יש. שדים בחוץ לארץ, יש. יכולים להזיק בחוץ לארץ? כן. בארץ ישראל? לא. יש דברים כתובים שחור על גבי לבן, זה לא בלבולי מוח. עכשיו זה איזה מדע שאני צריך איזה מדען יספר לי סיפורים. זה דברים שכתובים שחור על גבי לבן. אנחנו עם הנצח. לנו הכל כתוב, הכל מסודר, שחור על גבי לבן. אני לא צריך שאיזה מישהו יבוא יגיד לי, שמע, גיליתי, לאיך תגלה את המוח שלך? אני צריך את הגילויים שלך? יש לי תורה, הכל כתוב בפנים. קשקושים, שתבינו, אחים. אנחנו, עם ישראל, אנחנו, יש לנו את כל תוכניות הגלובוס. אני אמרתי לכם פעם, מה ההבדל בינינו לבין אומות העולם המדענים? אני אגיד לכם. סיפרתי לכם את זה בפעם, אני אגיד עוד פעם. תמיד צריך לחדד את זה. אחד, שוכב למטה, על הדשא, מבסוט, יושב שמה, שוכב, יושב, שותה קפה, מעשן סיגריה, מבסוט עם הילדים שלו. בא מישהו אומר לו, אתה רואה את הבניין הזה? 100 קומות. אני אעלה, ואני אגיד לך כל קומה מה יש שם. הוא אומר, תשמע, קומה ראשונה, בצד הימני, יש שתי דירות, 4 חדרים, עם מרפסת, צופה לים. הצד השמאלי, יש עוד שתי דירות, עם מרפסת שמש גדולה יותר, והיא צופה לשדה. ושם המטבח כזה גודל, והחדרים כזה גודל, והצורה כזאת, קומה שנייה ככה, קומה שלישית ככה, כל רגע הוא עולה, אתה שומע? קומה שלישית ככה, שומע? קומה רביעית ככה, שומע? קומה חמישית ככה. אמר לו, עזוב, עזוב, אתה, מה אתה עובד קשה? אני אגיד לך מעכשיו מה יש בכל הקומות בלי לעלות. הוא אומר לו, הוא הולך בודק, איך ידעת? הוא אומר, תומתם, התוכניות של הבניין אצלי, אהבל. אתם הבנתם? לנו יש תוכניות של העולם. הוא בא חוקר, שמעת? לפני שתגיד לי שמעת, אני אגלה לך. מה אתה רוצה? הגמרא מספרת, מסכת חולין. מסכת בכורות, סליחה. הגמרא מספרת, גוי אחד רצה לדעת כמה שנים נחש יולד. הלך, גידל נחש המטומטם הזה, 7 שנים. אחרי 7 שנים ראה שנחש יולד אחרי 7 שנים. בא לרב, כבוד הרב, תגלית, תגלית. אמר לו, מה תגלית? אני יודע כמה שנים נחש יולד. אמר לו, 7 שנים. איפה אתה יודע? אני גידלתי אותו, וטיפחתי אותו, וריביתי אותו, שרתי לו שיר ארס כל לילה, הוא הקיש אותי הקשה של ארס כל בוקר. תגיד לי, אתה רציני? מה? אמר לו, טיפש, מה אתה חוקר? לא חבל הכסף, והזמן שלך היית בית, הייתי אומר לך, לפני שהיית הולך לחקור. מה שהם מחפשים, אצלנו זה מזמן, כוכב הלי. מה זה הלי? מוחמד עלי? כוכב שביט, גמרא מפורשת, מסכת ברכות, עוד לפני שהם חלמו על זה, כתוב בגמרא פרק הרואה. מה? משולש ברמודה, פתח ברכות דף ח', רש"י במקום, מקום בים יש שאינו מקבל ברזל. עובר שם ברזל, שואב אותו למטה. מה רוצה אתה? הרשש כותב מגנט. כך כותב הרשש, מסביר. מה שאתה מדמיין בחלומות שלך, כתוב הכל בחז"ל.